לב יהודי מבחינתי זה קודם כל בית. זה משפחה, זה לב. אתה מגיע למקום שאתה מרגיש שיש שם אנשים שיש להם לב יהודי. זה לא סתם השם הזה. בלב היהודי אנחנו מקבלים כל אחד שמגיע בזרועות פתוחות ובלב פתוח. ואתה מרגיש אוטומטית מקום שרוצה ואומר לך, בוא תהיה חלק, אנחנו רוצים אותך איתנו. איך שאתה, מי שאתה, בוא תהיה איתנו. ויש המון שיח סביב הזהות הישראלית, סביב עם ישראל ותורת ישראל וארץ ישראל. בטח בימים אלו השיח הזה הוא ממש ממש חשוב ומשמעותי. תעשו משכן המנסה. אמן. אמן. כל החיילים שיחזרו בריאים לביתם, בגופם ובנפשם. על פניו הטיול בהודו נתפס כפנאי. מטרה שלנו בלב יהודי זה להפוך את הפנאי למשאב. דווקא שהישראלי בפנאי הוא פנוי לפגוש חלקים עמוקים בתוכו. יש משהו במפגש הפנימי שיוצר פוטנציאל עצום לתהליך משמעותי, לחיבור פנימה, לחיבור לזהות היהודית שאנחנו כל כך כל כך רוצים לחדש בימים האלה. אתה חייב שורש, ולב יהודי זה שורש. אני חייב להם הרבה. בחיפוש שלי, בדרך שלי, באישה שלי, בילדים שלי, בבית שבחרתי להקים. אני זכיתי לראות שם אנשים שמתמסרים בשביל עם ישראל, וזה עושה להם שמחה, וזה עושה להם אהבה, וזה עושה להם חיות, ואני רוצה את זה לחיים שלי. בשביל עשירי, אני גרתי בעוטף עזה, ואני חושבת שהגיעו לנו מחבלים. בעצם אין לי בית מכאן, וכשהגעתי לפה, הרגשתי הכי בית שיש, באמת. באנו לראות כזאת שערה, וככה אתם צריכים שמישהו ישמע אותנו. ויחבק, וקיבלנו פה כזה חיבוק. We are all one united front. Donate now, and together we will bridge between Israel and the diaspora.